שלום ג'ורג'יה, מה נשמע? ושלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוגית התחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-15 ל-22 ביוני 2019. אז איך השמיים מתנהגים אליכם? דברים מתחממים כמו שאמרנו, אם יש שבוע שאני יכול לבקש מכם לשים לב, לא להיות כעוסים מדי, לא להיות שופטים מרים מדי, לא להתנהל מתוך המקום הפגוע שלנו, לא להחזיר, לא להיות נקמניים או כוחניים, זה השבוע. זה שבוע שהוא מאוד חם בשמיים, חם במובנים שהם קונפליקטואליים, שהם יריביים, שהם יכולים לעשות גם בתוכנו כבני אדם וגם בסיטואציות שאנחנו חווים בחיים, הן באופן אישי והן בזירה הכללית של הדברים, לא מעט קונפליקטים. יש באספקט הזה אווירה מאוד מלחמתית, מיליטנטית, צבאית, ולא פעם בזמן הזה פורצות כל מיני מלחמות או מבצעים, כמו שאוהבים לקרוא לזה כאן אצלנו. בוא נקווה שהפעם זה לא יקרה. מבחינת השמיים זה בהחלט זמן כזה. אפילו אם אנחנו בעצמנו לא כוחניים ומלחמתיים, המילים שלנו יכולות להיות כאלו, ואנחנו צריכים מאוד לשים לב לרטוריקה שלנו השבוע. מאדים ומרקורי נצמדים אל מול שבתאי ופלוטו על הדרקונים. כלומר, כל כוכב כשהוא נוגע בציר הדרקונים, בצמתי הירח, שאלה פורטלים אנרגטיים חשובים, אלה נקודות המפגש המתמטיות של שני צירים בעלי משמעות עבורנו. הציר של כדור הארץ סביב השמש, והציר של הירח סביב כדור הארץ. וכששתי המקומות האלה נפגשים, בעצם יש שם המון אנרגיה במקומות האלה. זה כאילו כל כוכב שמגיע לשם, אנחנו מחברים אותו לשטקר. כשהשמש והירח מגיעים אל המקומות האלה, נוצרים ליקויים, או ליקוי שמש או ליקוי לבנה, ולכן העתיקים ראו במקומות האלה נקודות חשובות. פלוטו ושבתאי צמודים על זנב הדרקון מול מרקורי ומאדים. הרטוריקה שלנו יכולה להפוך להיות ריאקטיבית מתמיד. אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו חייבים להגיד את מה שאנחנו מאמינים בו, שאנחנו חייבים לגרום לאנשים להבין. ומצד שני, השפיטה האכזרית יכולה להתגבר בנו. כלומר, המילים שלנו עלולות להיות עוקצניות מתמיד. אז בבקשה, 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 אם יש שבוע עוד פעם שאני מבקש מאיתנו להיות טובים אחד אל השני יותר מתמיד, השנה זה השבוע. בוא נדבר קצת על האנרגיה באופן כללי של השבוע הזה, ואיך אפשר לרתום אותה למקומות חיוביים. קודם כל, אנחנו בעלייה אנרגטית עד יום שני ה-17 לחודש. יש לנו ירח מלא ב-25 מעלות קשת. הירח הזה הוא ירח רגיש, הוא ירח שמבקש התפתחות, מבקש חופש, מבקש אופטימיות, אבל כפי שאמרנו, הוא לא יכול להתעלם בשמיים מהבעיות שנוצרו, ומבקש דרך דעת, דרך קומוניקציה, דרך לימוד, דרך הרחבת החוכמה, לפתור את אותם בעיות. זה האור פה. האור פה הוא התקשורת, האור פה הוא הדרך ליצור גשרים של הבנה, דרך תרבויות שונות, דרך ארצות שונות, להבין שאנחנו גלובוס, לא עולם שטוח ולא חלקים מפורזים ומפורדים, אלא באמת אחד משלם. אז יש לנו את הירח המלא הזה בקשת, ירח שיכול מאוד לקרוא לנו דווקא כן להתרחב עם הדעות והאידיאולוגיות שלנו בזמן הזה, ויכול גם להגביר את הצדדים הפחות חיוביים שדיברנו עליהם, של להיות בטוחים באמת שלנו. האמת שלי או הכביש, my way or the highway. אז כמובן לשים לב גם לזה.
ולאחר יום שני יש קצת ירידה אנרגטית, ובאמת השלב היותר מתיש של השבוע מתחיל. יש לנו את כל האספקטים שדיברנו עליהם קודם. ביום שלישי מרקורי נצמד למאדים, ביום רביעי הוא כבר במולות לפלוטו, וביום חמישי גם מאדים במולות לפלוטו. השמש עוברת לסרטן ביום שישי, מזל טוב לכל הסרטניות והסרטנים, וזה בכלל הופך את כולנו לטיפה יותר רגישים, לטיפה יותר מלודרמטיים, לטיפה יותר רגשניים, לצורך בקרבה ובחום, יותר מבפעמים אחרות בחיים שלנו. זה זמן כזה שדווקא התמימות יכולה להשפיע עלינו, ואנחנו יכולים להעריך אותה ולהתרשם ממנה הרבה יותר ממקצוענות קרה. דווקא בני אדם שיתנו לנו תחושת חמימות ומשפחתיות יזכו באהבה שלנו יותר, באהדה שלנו יותר. גם נפטון נכנס לתנועה אחורית באותו יום, אבל אין לי כל כך מה להגיד על זה. אז תנו לי לסכם לכם את השבוע הזה עוד פעם, וגם להתרכז באיך אנחנו יכולים לקחת את השבוע הזה קדימה ואת האנרגיות שלו באופן חיובי. תראו, קודם כל, אם אנחנו בתחילתו של רומן, זה יכול להיות שבוע מצוין לאינטנסיביות סקסואלית. אוקיי? אני לא צוחק. מצד שני, אם אנחנו נמצאים בתוך איזשהו מאבק בעבודה שלנו, שדורש התפתחות ושינוי, זה שבוע שיכולים לרדת בו המון אסימונים, אסימונים שמובילים לפעולה, פעולה שמובילה למעבר של המכשול הזה. מהבחינה הזאת, האנרגיה בשמיים לא מניחה לנו לשקוט על השמרים. אנחנו נהיה חייבים להתעמת בפני האתגרים שלנו בשבוע הזה, ולכן אמרתי מתיש. אבל אם אנחנו עושים את זה, אנחנו יכולים באמת לחצות גבולות, במובן החיובי של המילה, שעד עכשיו היו תקרות זכוכית בשבילנו. להוכיח לעצמנו שאנחנו חזקים, גדולים ואיתנים יותר ממה שחשבנו, ודרך רעיונות עצמאיים, תעוזה, פריצת דרך, כל הדברים האלה כרגע יכולים להיות מוגברים בחיים שלנו. ואם אנחנו דווקא נכנסים לסוג של פסיביות, אז לאנרגיה הזאת לא יהיה לאן לתעל את עצמה, ואז אנחנו נחווה את הצדדים היותר שליליים שלה, של האגרסיה, של התסכול, העצבנות, הכעסים, שלא לומר השפיטה והחפירה העצמית. לערב את עצמנו במה שחשוב לנו כרגע, ברעיונות ובדברים שחשובים לנו, לעבוד איתם כרגע במלוא האינטנסיביות, יכול לספק לנו התגברות על מכשולים שעמדו בדרכנו עד כה, וגם תובנה הרבה יותר עמוקה לגבי מי אנחנו, לגבי העוצמות שלנו, לגבי מה שמניע אותנו בחיים, והיכולות שלנו. היכולת שלנו יותר במדויק להתגבר על המגבלות של עצמנו, ולגדול, ולהשתנות. ולכן זה גם זמן מופלא. לא זמן להסתגר בו, לא זמן להתמרמר בו, לא זמן לחפור בעצמנו בו, אלא זמן לשעות קדימה. בהינתן שאנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים לדרוך על אחרים בדרך. אז עד יום שני, התגברות של האנרגיה, החל מיום שני בערב שלישי כבר ירידה אנרגטית, וביום שבת, יום מצוין למנוחה, יום מצוין להנאה, יש לנו משולש בין השמש לירח, דרך כלל יומים מאוד נעימים. ועוד פעם, מצוין לטבע, מצוין לכל מה שקשור להנאות פסיביות, לשכב בלי לעשות כלום ופשוט ליהנות, להתמזג. מדיטציה, דמיון מודרך ואמנות, כמובן, כולם נהדרים. אפילו קולנוע מצוין ביום הזה עם הירח בדגים והצגות וכאלה. אז אני חושב שזה מה שהיה לי להגיד לכם. אני עוד פעם רוצה לסיים את זה בדגש. הימים שהולכים לעבור עלינו יכולים להוציא מאיתנו צדדים שאנחנו לא כל כך גאים בהם. הם יכולים להוציא את הצדדים האלה במנהיגים שלנו, באנשים שחיים איתנו, באנשים שעובדים איתנו.
אם אתם נתקלים בזה בעצמכם או מסביב, הגבירו רוגע. אוקיי? הגבירו רוגע בימים הקרובים, ייזהרו יותר בכבישים, ייזהרו יותר בעבודה, ייזהרו במילותיכם. שימו לב לעצמכם, שימרו על עצמכם, המון אהבה, שיהיה לנו שבוע מוצלח. כאן בועז פיילר, להתראות.